שלום וברכה לכולם, וערב שבת שלום. פרשת צו, מהו תפקיד הקורבן? תפקיד הקורבן בתוך פרשת התודה הוא כדי שהאדם יכיר תודה, הוא עובר נס, הוא הולך במדבריות, ניצל מתאונת דרכים קשה, עבר דרך הים, או שהוא ניצל מבית הסוהר, וכאן כיוצא בזה, הרי לנו שאדם באותו רגע מתעלה על עצמו ומרגיש בנס הגלוי שבורא עולם עשה לו, אבל אותם רגשות מתפוגגים די מהר. אז כיצד אדם יזכור את הניסך שבכל יום עמנו? וזהו בעצם תפקיד הקורבן. תפקיד הקורבן הוא לקרב את האדם לחוויה חושית שבה הוא יזכור ויעלה על נס את הדבר הגדול, את הנס שנעשה לו באותה עת. ובעצם כל אחד ואחד מאיתנו, סליחה, ניסים נעשים לנו בכל יום ויום. ועל כן אנחנו אומרים בתפילה על ניסיך שבכל יום עמנו. ואמר לי הרב וולבה זצ"ל, שהזקן משגיחי הישיבות, שכאשר אדם מעלה על נס, על הכתב, את מה שבורא עולם עושה עבורו, את הניסים הגלויים, את ההשגחה הפרטית, בורא עולם יעשה עבורו הרבה הרבה יותר. זה תלוי בכך שאנחנו מתבוננים, משגיחים, ועדים וערים לכך, וכמה שאני יותר מכיר ומוקיר על כך, כך בורא עולם יעשה עבורי יותר ויותר ניסים. ערב שבת שלום לכל בית ישראל.